בדיוק באתי להגיד, כשאני אומר המערב, אני מדבר גם על אירופה המערבית, וגם על ארצות הברית. בסדר? זה שני המוקדים של הגלים שאנחנו נדון בהם. אז היה לנו גל ראשון בגדול בין 1830 ל-1930. הגל הראשון מזוהה הרבה פעמים עם משהו שנעסוק בו יותר מאוחר, עם סוג של פמיניזם, מבחינת תוכן, מבחינת זרם, שנקרא, כמו שאמרה מישהי מכן, פמיניזם ליברלי. והוא מתמקד בזכויות אישיות, דיני אישות מה שנקרא, למשל זכויות של נשים במשפחה, במקרים של גירושים, בעלות על רכוש, ובעיקר מה שאנחנו זוכרים ממנו בשיח פופולרי, זה הזכויות הפוליטיות, בפרט הקבלת זכות הצבעה לנשים. מדובר, התפיסה הייתה שוב במבט מאוד גס, שקודם כל שנשים מופלות לרעה, עכשיו, אני בכלל מדבר באופן גז, זה לא טריוויאלי כמו שזה נשמע, זה גם לא היה מקובל לחשוב שנשים מופלות לרעה, אגב, כן? זה היה חידוש של אותן פמיניסטיות, או אותן נשים של ימים וגברים של ימים יקראו פמיניסטים גל ראשון. התפיסה הייתה שנשים מופלות לרעה ושלא בצדק, דהיינו, אין שום סיבה, חרף ההבדל הביולוגי בין נשים וגברים, או חרף הבדלים אחרים שנתפסו ועדיין נתפסים כשרירים וקיימים, שנשים תהיינה מופלות מבחינה פוליטית, משפטית וכלכלית, זה היה הדגש, פוליטיקה, כלכלה ומשפט, ועוד שכך הייתה תביעה לשוויון זכויות, כשמדובר על הזכויות הללו. התרמה לזה, התרום, למשל טקסט מפורסם שיתרים את המאה ה-19, שבו נוסחו הדברים האלה באופן ברור ומוצר, היה סוף המאה ה-18 באנגליה, 1792, סופרת בשם מרי וולסטונקראפט, אני יודע, ייתכן וחלקכם מכירים אותה, מרי וולסטונקראפט כתבה פמפלט, מניפסט, טקסט שנקרא A Vindication of the Rights of Women, כלומר, הצדקה או צידוק בעבור זכויות לנשים, ובו היא הציגה את העמדה הליברלית שלפיה, ככל שדברים אמורים בכך שנשים הן בני אדם רציונליים ואוטונומיים, הן אמורות ליהנות מאותן זכויות פוליטיות כלכליות, בעצם משוויון ומשפטיות כמו גברים. זו עמדה ליברלית מובהקת, התפיסה היא שנשים וגברים הם אינדיבידואלים, שניחנים באותן פקולטות של רציונליות ומוסר, במובנים האלה אין הבדל ביניהם, ולכן בשם האנושיות והרציונליות והאינדיבידואליות, נשים צריכות ליהנות מאותן זכויות. אני לא יודע אם שמעתם על הטקסט הזה, A Vindication of the Rights of Women, כאמור משנת 1792, אבל שימו לו לסמיכות של השנה הזאת, למהפכה הצרפתית, וכמובן אנחנו תחת ההשפעה של הכתיבה של אנשי הנאורות, על זכויות אדם וזכויות אזרח, וליברליזם היה אז אידיאולוגיה מנצה, פילוסופית הוא כבר היה קיים לפחות 100 שנה, יותר אפילו, אבל 200, אבל הוא אנץ והבשיל פוליטית במהפכה הצרפתית.